שלום חברים, אתם צופים בפיס TV, ערוץ הבריאות שלכם. שמי אייל לוקים ואני פיזיותרפיסט מוסמך. חשוב לציין, לפני שאתם מתחילים לטפל בבעיה שלכם באופן עצמאי, אתם חייבים להתייעץ עם רופא על מנת לבצע בדיקה יסודית ולקבל הבחנה מדויקת של הבעיה. היום נארח אתכם במטבח של פיס TV, מקום בו נספר איך ניתן למנוע ולטפל בכאבים, עייפות כרונית ומחלות שונות, על ידי תזונה נכונה ותוספי מזון. בסרטון הזה אנחנו נדבר על טיפול בכאבי פרקים, אשר נגרמים כתוצאה מדלקת מפרקית ניוונית, הנקראת אוסטיוארתריטיס. אוסטיוארתריטיס היא דלקת מפרקית השכיחה ביותר, העלולה לקרות בכל מפרק, במיוחד במפרקי הברך והירך. דלקת זו היא חלק מתהליך שיקת הסחוס התוך מפרקי, וגורמת לנזקים מפרקיים נוספים. מלבד כאבי הפרקים, דלקת זו גורמת גם להגבלה משמעותית בתפקוד ואפילו לצליעה. הטיפול בבעיה זו הוא בדרך כלל על ידי נטילת כדורים נוגדי דלקת, חיזוק שרירים, ובמידה והכאבים בברך או ירך חזקים במיוחד, אפילו ניתוח החלפת המפרק. חשוב לדעת, קיימים שני חומרים טבעיים בלתי מזיקים בעלי השפעה חזקה אשר עלולים להוריד את הסימפטומים של דלקת הפרקים. החומרים האלה הם שמן דגים, הנקרא גם אומגה 3, ותבלין, הנקרא קורקום. אנשים רבים סבורים בטעות ששמן דגים אשר מכיל אומגה 3 משמן את המפרקים, אך למעשה מה שהוא עושה זה הפחתת כאבים ודלקות. כאשר אומגה 3 מגיע לגוף האדם, הוא עובר שינוי והופך לחומר נוגד דלקת. בשלב הזה, הפעילות של אומגה 3 מאוד דומה לפעילות של תרופות אנטי-דלקתיות אחרות, כגון אטופן. קורקום הוא תבלין בצבע צהוב בהיר, המכיל רכיב פעיל, הנקרא קורקומין. הוא בעל תכונות נוגדות דלקת רבות עוצמה. שני החומרים האלה, אומגה 3 וקורקומין, הם בעלי עוצמה אדירה שבעזרתם אתם תנצחו במלחמה נגד הכאבים. אז איך אנחנו פותרים את הבעיה? בשלב ראשון חייבים להוסיף לתזונה מגוון רב של מזון המכיל אומגה 3. אתם יכולים לעשות זאת על ידי שילוב של דגים כמו סלמון, אגוזי מלך ושמן פשטן בתוך התפריט היומיומי שלכם. בשלב שני רצוי להוסיף תבלין קורקום לתבשילים כגון אורץ, תפוחי אדמה ועוף. כפית קדושה ביום תספיק לכם בהחלט. בשלב שלישי אתם יכולים ליטול תוספי מזון כמו אומגה 3 וקורקומין במידה והדיאטה שלכם דלה בחומרים אלו. חשוב להתייעץ עם רופא לגבי המינון והתוויות נגד לפני שאתם מתחילים זאת בצורה עצמאית. חברים, תזכרו, הבריאות בידיים שלכם, תשקיעו בה.